בת הזמאית סובייטי קטן. לא, פשוט אנשים זוועות עולם יש פה מהארץ. חומר האנושי הכי נמוך, הכי זוועתי שיש. במזל שלי בטח תשחק שלו עכשיו. כן, אמרתי, צריך כמה אנשים כמוך בעולם. אחרת ממש כאילו. אני לא יכול לשמוע כזאת. זה שהיא ככה? זה שנעלם לה. זה כבר משהו אחר. היה שהיא ככה? שהיא יוצאת סגור? די, תראו את הדבר. יאללה. איפה? כן, אני מה זה תימניה, לא רע? אני אהוב בסדר, נראה לי שהאוטובוס די עבר לי. אני לא סבלוק לצי. נראה לך, אם יש משהו שנוסע, זה רצה באוטובוס. ולא, אני מסכימה עם זה את הפתיחות שלכם, לא בגלל שאני לא יכולה להגיד. למה? למה? זה שער משעשע. וכך היא נשארה חודש שלם. נו באמת, זה מזיק לי משהו. נראה לך ככה? מה קורה? ליל! כן, נראה לי גם... נכון, יש גם X וגם א'. לא. די. זה תהי בפרוטים. אני יכולה להגיד לך עוד משהו? הגימל שלך הוא לא בדיוק נכון. ועל כן אני לא שמה על אנשים כאלה. אני? שי! עוד! מה איתי? שי, תהיה, לא באמת, תהיה בריפוי, אני כבר הפסקתי לנסות להבין היום, כאילו. משמורות! פאקו! גם שכנתי. אם לפני שאני יוצאת הרדיו נעשה את השיר שלי, אלופי עולם. כן, אני חושבת שהבנתי לפני ההסבר, אבל רגע, אני אכנס להסבר המפורט.
הבנתי. אבא, מה אתה עושה? מה אתה עושה? דווקא להפך, מייקי, בדרך כלל שחורים אוהבים לבנות, לא, אלבום טוב. מעניין, אני חושבת שאתה מבין. שעה וחצי אתה יושב פה, אתה רק מבקר אותי. פאקינג קילומטר כאילו. יואו, כמה זמן שמעתי מזה איתה. ירון, התעוררת? וואי, יום ראשון. מתחיל זה. העונה חדשה. או שזה כבר התחיל. וואי. די. באמת? אתה אומר לא להיכנס לזה, לא להיכנס. וואו, רק נהגה? עוד נשאר אחר. עכשיו זה יעקוף להספסל האחורי. בוא'נה, למה להגיד על עשו עונה שנייה? למה? לא, לירן, זה לא עונה ראשונה. אני מאוד מאוד מקווה. לא מעיפים אנשים, כאילו, למה? השפלה עכשיו תחזור. לא מאמינה שהוא בכלל היה שם. כאילו אני מדברת לעצמי, אף אחד לא מגיב לי. אין לכם בית? אנשים אתם תהיו בריאים. כל אחד זה חשוב. אבא, סגור את הדלת, רק להיכנס. זה בלוג. את דיברת אליי, אני הפנית את זה אליי, לירז, נכון? זה בלוג עם חברים, כאילו. אבל כן, אני לא מוכנה שתתרצו, כאילו, אני עוד לא הספקתי לתת לו ניהול. 2.5 ואתה לא תיקח אותי לקניון! Only number one rated hip-hop and R&B station. Hot 108 Jam. Check it out, non-stop hip-hop. Hot 108 Jam. אפשר להחליט את משהו. שחרר אותי איתי, אל תפליט. ככה אני בבאסה על האוטובוס הזה. כוכב, אני די עיוורת, אבל אני די טובה במה שאני עושה עכשיו. אז בסדר, אני לא אצליח. חוץ מזה אין אופציה לא תזען ככה. הוא בעמה. צריך אותו להגיע לתריסים. אלא אם כן את ממש מתאמצת, ואז את עושה ככה, הוא מוצא את העין. ואני לא בא לי. מתנת שעליוס ובמשהו מבחינת רם אבל המחר שאני בטוח? נכון? לא, אני שואלת כי אני הולכת עכשיו. Eric, Buzzuki.